התפרצות נגיף קורונה, תופעה גלובלית שגם ניכרת בשבועות האחרונים כאן בישראל. בנושא הזה, על מגוון ההיבטים שלו, נשוחח בדקות הקרובות עם תת-אלוף במילואים אסף אוריון וגליה לביא מתוכנית מחקר סין במכון. שלום רב לשניכם. בוקר טוב. אנחנו רוצים קודם כל להבין את הנתונים העיקריים שאחר כך נדון בהם. מה אנחנו יודעים עד עתה? איך זה בעצם התפתח במהלך השבועות או החודשים האחרונים? אם תוכל לעשות לנו איזושהי סקירת רקע, אסף. טוב, מה שאנחנו יודעים, וגם זה כמו שנבין, הוא במגבלות מסוימות, הוא שמדובר בנגיף שגורם למחלת ריאות קשה, שההתפשטות שלו היא יחסית מהירה בין בעלי חיים לבני אדם, בין בני אדם לבני אדם, וכנראה גם בין בני אדם לחפצים ולבני אדם. והשורה התחתונה של זה, זה שחצינו את קו 3,000 המתים מהמחלה, ומתקרבים ל-100,000 נדבקים מדווחים מרחבי העולם, במספר מדינות שכבר כנראה חצה את ה-10. מבחינת ציר הזמן, ככל הנראה התופעה הזאת התחילה אי שם בדצמבר שנה שעברה, אולי בתחילת דצמבר, דווחה על ידי סין בסוף דצמבר, צעדי מנע בסין התחילו במחצית השנייה של ינואר, ופגשו את חגיגות ראש השנה בסין, טופל בהתחלה כבעיה של סין, זאת אומרת שם נפלה האבן ומשם התפשטו האדוות, היו גם שמועות שהדבר הזה מקורו באיזה חומר לחימה ביולוגי שמישהו פיתח, וההסבר הנפוץ הוא כנראה שמדובר במשהו שמקורו באכילת חיות בר. ומכאן זה למעשה בנתיב התפשטות גם של המחלה עצמה וגם של המודעות לה וגם של צעדים ממשלתיים שונים כדי לעצור אותה. לדבר הזה יש השפעות בהרבה מאוד מימדים שרק הולכים ומתרחבים לאורך ציר הניפוץ או שרשרת הניפוץ של מה שתיארנו כרגע. גליה, נתמקד עכשיו בסין וננסה להבין איך בעצם משם זה מתפשט ממחוז אחד לכל רחבי המדינה, נזכיר מדינה שיש בה יותר ממיליארד בני אדם, ומשם כמובן לכל העולם. אחת הבעיות הראשונות שהייתה זה, כפי שאסף אמר, שההתפרצות של הנגיף פגשה את חגיגות ראש השנה הסיני. חגיגות ראש השנה הסיני זה החגיגות הכי חשובות בסין, עם אירועים ענקיים שאף פקיד מפלגה לא חולם לבטל. כנראה שהיה על הרקע הזה איזשהו עיכוב בסגר שנעשה, איזשהו בלבול ראשוני שהוא סביר כתוצאה עד שזיהו את המחלה ואת היקף הבעיה. כתוצאה מכך לקח משהו כמו כמעט, נגיד 3 שבועות, עד שסין נקטה צעדי מנע מאוד דרמטיים, סגירה של ערים שלמות, עצירת תנועה, עוצר ברחובות, וכמובן איסור על כל פעילות שהיא כמעט, עצירה כמעט מוחלטת של הכלכלה שלה, וכתוצאה מכך בזמן הזה הנגיף עדיין הצליח להתפשט, גם בתוך סין, במידה מועטה אגב. רוב המתים הם בווחן. מעטים מהם הגיעו באמת לערים אחרות, כמו גם למדינות אחרות. זאת אומרת, סין, הצעדים שלה הצליחו יפה יחסית לבלום את ההתפרצות לאזור, למחוז שבו התפרץ הנגיף, אבל כמובן שזה לא היה ב-100%. בשלבים המוקדמים היו טענות על ניסיונות טיוח, הכחשה, עד כמה זה נעשה מתוך ידיעה שמדובר בהתפרצות של נגיף מדבק, או מתוך בורות? כמו כל דבר, האמת איפשהו באמצע. גם הבלבול הראשוני, גם חוסר הרצון של הפקידים המקומיים לדווח לפקידות הבכירה, לממשל המרכזי, בשורות לא חיוביות לקראת ראש השנה הסיני, להגיד להם, תשמעו, יש לנו פה איזושהי בעיה, אף אחד לא כל כך רוצה להיות אחראי לבשורות איוב. וגם אולי קצת הם הקלו ראש בעניין וחשבו שזה אולי איזה משהו מינורי, וזה מה שגרם לעיכוב בסופו של דבר.
אוקיי, אז זה כבר מזמן לא סיפור סיני, זה כבר הפך להיות שיחת היום בכל רחבי העולם. זה פותח מהדורות חדשות, זה מלווה בדיונים פוליטיים וגם ביטחוניים, וככה זה גם מצא את דרכו אלינו כאן במכון למחקר הביטחון לאומי. ורציתי לשאול קודם כל, בהיבטים הגלובליים אותך אסף, על התופעה הזאת כאיזושהי בעיה מערכתית או אתגר למערכת הבינלאומית, איך אפשר לנתח את זה, את הדרך שבה זה נוהל עד עכשיו, ומה האתגרים שעוד לפנינו? כמו בתחומים נוספים של ביטחון לאומי, קודם כל חשוב להבין באיזה ממדים הבעיה נוכחת. הממד הראשון הוא הממד הפיזי, מי חולה ומה שיעור התמותה מזה ואיך שיעור ההידבקות או מה כלי ההידבקות, זה דברים שהם כולם בממד הפיזי. ואז כשאתה שואל את עצמך, טוב, האם מחלה שמתפתחת ומתפשטת במהירות יחסית, אבל התמותה ממנה היא יחסית נמוכה, אני לא צריך להגיד פה שאם יש מספר של אלפים בודדים מתים במדינה של 1.4 מיליארד נפש, לא כל שכן על אוכלוסיית העולם, 3,000 מתים על 7 מיליארד נפש, או כמה שאנחנו היום. אז הסיפור של הפיזיקה זה לא איזה מוות המוני פה. אנחנו לא מדברים על איזה תמותה המונית, וכשמסתכלים על השיעור הכללי, כנראה ששיעור התמותה הוא נמוך. יותר גבוה אצל קשישים ומועדים וסובלים מחלות אחרות, ויותר נמוך אצל צעירים. אז קודם כל זה הממד הפיזי. הבעיה הישירה עצמה היא כנראה קטנה בממדיה. ואז ממד המידע, מה ידוע לנו על הדבר הזה? ופה הייתי מתייחס מאוד בזהירות לכל המספרים שאנחנו עוסקים בהם, מהקושי הפרוזאי של לקבוע מי נדבק ומי חולה ומי מת מזה, דרך זה שאולי יש אנשים שלא זוהו כמתים, ולכן האחוזים פה, המכנה והמונה, הם לא ודאיים. קריטריונים שונים לקביעת הידבקות, אי ודאות מדעית על אנשים שזוהו כלא נשאים ואחר כך ככן נשאים, ועל זה נוסיף שכבה של מניפולציה, של פייק ניוז מעצם היותו, או של מאמצים מכוונים של משטרים מסוימים. למשל, לאיראן יש עניין להפחית, לסין עצמה היא מנהלת את כל נושא הדומיננטיות במידע כמימד בביטחונה הלאומי, והיא לא תיתן למידע לרוץ חופשי, אלא אם כן זה חלק מהנתפס כיציבות שלה. אז אנחנו שמים את רובד העובדות ואת רובד הדיווח על העובדות, ומשם אנחנו הולכים לתפיסות ואיך אנשים מתייחסים לדבר הזה, ומשם אנחנו הולכים להתנהגויות, זאת אומרת איך אנשים מגיבים על התפיסות שלהם. זאת אומרת, שמנו פה שרשרת של 4 גורמים, אנשים לא מתייחסים דווקא לעובדות לכמה מתו, אלא על הפחדים שלהם, על הציפיות שלהם, על איך הם תופסים את זה כמאיים עליהם. דוגמה טובה לדבר הזה היא הממד הכלכלי, עליית מניות, ירידת מניות. זה בסוף שיקוף של ציפיות האנשים לגבי לאן הכלכלה הולכת. ולא אכן תחזית מכנית שאפשר להגיד בוודאות לאן הכלכלה הולכת. כמה זה פגע בכלכלה העולמית עד היום? יפה. עכשיו רגע, כשהבנו שאלה 4 הממדים הפעילים, בוא נבין על איזה מערכת הדבר הזה פועל. אז קודם כל, כמו שגליה תיארה, זה פועל בתוך המערכת הסינית, המערכת השלטונית הסינית, המערכת הפוליטית הסינית, המערכת הכלכלית הסינית. אנחנו יודעים שכלכלה סינית היא חלק מכלכלה עולמית, והיא חלק משמעותי בכלכלה העולמית. היא מייצרת חלקים גדולים, הרבה שרשראות הספקה תלויות בה, הרבה גורמים תלויים בביקוש שלה לחומרים ולאנרגיה, תלויים במוצרים שלה כדי להזין את השווקים, תלויים בהשקעות שלה. ואז אתה הולך פה לאורך נתיבי התלות והזיקות ההדדיות של שחקנים שונים במערכת העולמית. ואז, כאשר אנחנו הולכים לתפיסות, הרבה מאוד מדינות תופסות את זה כאיום על ביטחונן הלאומי, הרבה ממשלות מרגישות צורך לעשות דברים וגם שהם ייראו, ומה הם צעדי המנע? אז גליה תיארה פה שהדבר הראשון שהממשל הסיני עשה, מי שהגיע להבנה על מה זה, זה עצירת תנועות. הם שיתקו את הכלכלה.
זה לא בגלל הנגיף, זה בגלל התגובות שנועדו לעצור את הנגיף. כאשר מדינות רבות אסרו כניסה של אנשים מסין, כי הם רואים בסין מקור תפוצה אפשרי של הדבר הזה, זה מיד משפיע על כל הפעילויות שקשורות לתנועות בין סין לבין גורמים בעולם. אנחנו נפגוש את זה תכף בישראל, כי יש כל מיני פעולות שתלויות בתנועות האלה. כאשר מסתכלים על שרשרת הערך העולמי של איזה מוצרים זורמים ממקום למקום, מי תלוי בחלקים גדולים, למשל מפעלים של מדינות אחרות שתלויים בחלפים או בחלקים סיניים, הודיעו יונדאי ואחרים, אנחנו עוצרים את הייצור. הגרמנים שמייצאים רכב לסין, אם הכלכלת סין מועטת, אז צפויה פה העתה של הכלכלה העולמית. אני חושב שהדבר הזה כבר מובן, יש פה נעלמים לא ידועים, כמו מה משך הסגירות האלה, כמה חריפים יהיו הצעדים, ולכן כמה יהיו, מה יהיו ההשפעות על הכלכלה של סין עצמה, שכנראה לא תפגוש את יעד ה-6%, וכבר שמענו הנמכה ל-5%, שלזה יש משמעויות מאוד גדולות, ועד כדי השפעות גם על כלכלת העולם. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדמיין בראש, אפרופו המטאפורה הזאת של האבן שנפלה לאגם, העדוות שלה מתפשטות מהעובדות למידע, לתפיסות, להתנהגויות, ומפה השלכות לרוחב, מערכות כלכליות, מערכות פוליטיות. זה שעת מבחן לכל ממשלה, כי הציבור, דבר ראשון, שואל איך את שומרת על חיי, איך את מבטיחה את ביטחוני. גליה, לגבי ההתמודדות של סין עם כל מה ששמענו מהסף עד עכשיו, האפקט הכלכלי וגם האפקט הפוליטי, היחסים שלה עם מדינות העולם, בדגש על היחסים עם ארצות הברית, איך זה בא לידי ביטוי? אז בסין, קודם כל, אחרי ההלם הראשוני של עצירת הכלכלה ועצירת הפעילות בכלל בסין, קודם כל, המפלגה פעלה לבלום את החשש שאולי האשמה תדבק בה. פעילות אינטנסיבית ברשתות החברתיות הסיניות ובכלי התקשורת הסיניים, להפיץ ידיעות, לחזק ידיעות על אוכלוסיית הרופאים הנפלאה שמטפלת ומקריבה את חייה בעצם ומטפלת בחולים, על שי ג'ינפינג שנאבק במחלה באופן אישי, משקיע מזמנו וממרצו לצורך העניין, על איך המפלגה הקומוניסטית מטפלת בעם הסיני וחושבת רק עליו, איך ביחד אנחנו נהפוך את המצב הזה למלחמת העם בנגיף. הנגיף הזה הוא כבר לא הסיפור, הסיפור פה הוא המפלגה הקומוניסטית והעם הסיני שמתגבר על עוד מכשול בתולדותיו. צריך להזכיר סין היא מדינה שיודעת אסונות טבע, וזה לא אסון טבע יותר מדי רציני, יחסית. מעבר לכך, ברמה הבינלאומית, סין ממנפת את הנגיף הזה, את המשבר הזה, בשתי דרכים. דרך אחת, פנימה, לבוא ולהראות לעם הסיני, תראו, אנחנו מצליחים לנגף את, לבלום את התפשטות הנגיף אצלנו, תראו איזה יופי של פעילויות עשינו כאן, כמה אנחנו לטובתכם, לעומת זאת, תראו מה קורה אצל מדינות אחרות, הם מתפרקים עם כל הדמוקרטיה שלהם וכדומה, הם גם בעצמם לא מצליחים להשתלט על זה כל כך טוב כמו שאנחנו עשינו. עובדות נשים בצד. זה מישור אחד. מישור שני, לבוא ולהגיד, רבותיי, אנחנו עכשיו, יש לנו ניסיון פה. אנחנו יכולים לתרום מניסיוננו לעולם על איך להתמודד עם הנגיף. כבר אנחנו שמענו על משלחת מומחים סינית שהגיעה לאיראן לסייע להם בהתפרצות המגיפה אצלם. לתת את התובנות, יש כאן מודל סיני מסוים שאפשר לייצא לעולם. בהקשר של ארצות הברית, החיכוכים בין סין לארצות הברית כמובן הם עוד מלפני הקורונה, אבל הקורונה רק נתנה לזה עוד תנופה מסוימת לכיוון השלילי, ביקורת עצומה בסין נגד ארצות הברית על זה שהיא הייתה הראשונה שסגרה את השערים בפני סין, למרות שארצות הברית ניסתה לשלוח סיוע רפואי ואחר לסין, סין סרבה. אנחנו רואים את ההבדלים בין התגובה הסינית לארצות הברית לעומת התגובה הסינית לרוסיה. כשרוסיה סגרה את השערים, סין אמרה זה בסדר, אנחנו מבינים את הצעד הזה, זה נעשה בתיאום. כשארצות הברית זה לא בסדר, זה לא תקיף, זה לא תקן. גם זה נועד פנימה לאוזניים הסיניות, לבוא ולחזק את הלאומיות הסינית ולהראות, אנחנו פה בשבילכם, אנחנו המפלגה הקומוניסטית, פה בשבילכם לשמור עליכם מפני האויב האמריקאי שבא לחלותנו. לסיום הדיון אני רוצה לשאול אתכם לגבי השלכות עלינו בישראל והאתגרים שעוד לפנינו בהקשר הזה.
אם נלך מהרחוק לקרוב, הדברים שנוגעים ליחסי המעצמות ישפיעו עלינו, הדברים שקשורים לכלכלה העולמית, שבהם ישראל היא שחקן פעיל, ישפיעו עלינו. היחסים שלנו עם סין, כרגע ישראל קיפלה את רוב נציגויותיה הכלכליות וחלק מהדיפלומטיות בסין, ותנועה חופשית של תיירים ובעלי עסקים ואנשי עסקים ומשקיעים הם חלק מהמאיצים שבזכותם הייתה הצמיחה הגדולה ביחסי ישראל סין. כאשר אם השווקים בסין התאוששו לאט, ישראל תצטרך למצוא ספקים חלופיים לחלק מהסחורות. בממד הפנימי אנחנו צריכים לשאול את עצמנו איך מתנהל המשבר. כרגע אנחנו שומעים פעילות מאוד נמרצת של משרד הבריאות והובלה של ראש הממשלה, חלק ממסע הבחירות, לא חלק ממסע הבחירות, אבל הקו שישראל נוקטת הוא קו יחסית קיצוני ומחמיר, כולל עכשיו דיבורים על הכנסה לבידוד של אנשים שיחזרו מארצות הברית. זה לא צעד בריאותי, זה כבר צעד עם השלכות כלכליות משמעותיות, וגם עם השלכות מדיניות משמעותיות. האם ארצות הברית תקבל בשלוות נפש את זה שישראל תטיל בידוד על אנשים שבאים מארצות הברית? אני לא בטוח. ומעבר לכל זה, בסוף מדובר פה במשבר שהוא משבר רב-ממדי, הוא לא רק בממד הבריאות, הוא מיד נוגע לכלכלה. אתה עוצר טיסות, אתה פוגע בחברות תעופה, אתה עוצר תנועות, אתה פוגע בתיירות. יש פה השלכות ניכרות על המשק שקשה לזהות אותם בטווח הקצר, אבל ככל שהדבר הזה יתמשך והתגובות יהיו חריפות, זה ילך וישפיע, וקשה אפילו לדמיין בלי בדיקה שיטתית של מה השרשרת הערך, על מה אנחנו נסמכים בצמיחה הזאת ובשיווק הזה ובחומרים האלה ביומיום כדי להבין את מלוא הממדים. אני חושב שעוד הרבה נמצא לפנינו. אנחנו רק בראשיתה של שרשרת הניפוץ, שההתחלה שלה הייתה בווהאן, אבל ההמשך שלה הוא ברחבי העולם כולו. לסיום רק צריך להזכיר אולי, שנחזיר את הדברים אולי לפרופורציות, מה שהתחלנו איתו. נכון, יש כאן נגיף חדש, לא ברור, לא ידוע ולא מוכר, אבל עדיין, אחוז תמותה מאוד נמוך, התפשטות בעולם לפחות, יחסית נמוכה. בישראל לא כל מי שבבידוד הוא חולה, רובם לא חולים. אנחנו מדברים בסך הכל על 15 מקרים קלים, מתוכם כבר החלימו שניים, אז צריך קצת להוריד את הפרופורציות. כמובן שהפאניקה היא זאת שעושה את האפקט. ופה אבל לא קשה לדמיין איך מקומות צפופים הופכים למקור לדאגה משמעותית. ולאורך ההיסטוריה, אחד המקומות הכי מובהקים להתפשטות מחלות זה מחנות צבא, ששם אנשים נמצאים הרבה זמן ביחד וקרובים מאוד אחד לשני. אם הדבר הזה יגלוש לסביבה של צה"ל, זה כמובן ישפיע. אני חושב שהסיפור של איראן וציר ההתנגדות, שהוא כנראה פחות עמיד, כן, הרזיסט, הוא פחות עמיד למחלה ממה שנדמה, יכול להיות שיגיע להשפעה ישירה על כל חברותיה של איראן בציר, ובוודאי ישפיע ברחבי המזרח התיכון, ששם המשילות מאותגרת גם כך, ולו רק במימד של ירידה בביקושים לנפט, והלחץ והמתח הנוסף שזה יזריק למערכות היחסים הטעונות בין משטרים וממשלים לבין הציבורים שלהם. מעניין מאוד. תודה רבה לשניכם. תודה.